הדברים שהם אסורים. עכשיו אני קצת, מה שבידי, בעניין כללה. נדמה לי שיש הרבה נכשלים מקללים. מהי הכללה הנפוצה, אם ידוע לכם? יש מלא, יימח שמו. זה מקובל. עוד יש שיטה שאם חוג מסוים, למשל, אם מותר לי להגיד את הדבר הזה, לא נוהג כמונו, אם מותר לי לספר, למשל, חבד. אני מאוד מעריך אותם. חושקל את האדמור. זכר צדיק וחסיד קדוש לברכה. יש כאלה החבד, כללות. זה הדברים האלה. העדה שלמה לקלל, אבונו יויס, אני לא יודע מחופר, איך מחופר העבון הזה?